אני יוגב גלוסמן, יוגי, מוזיקאי, יוצר, מפיק, כותב. יש לי אלבום חדש שנקרא Everything's Worth It, שיצא לפני כמה חודשים באפריל. אלבום חדש, כיף. אלון תייר, ככה סתם. קודם כל, כל הרשימה של האנשים שאני הולך להגיד היום הם חברים שלי, איכשהו יצא ככה או רובם. אז אלון תייר הוא גם כזה. הוא מוזיקאי מדהים ורגיש ומוכשר. בין היתר הוא גם מעצב גרפי, והוא גם עיצב את העטיפה של האלבום החדש שלי, Everything's Worth It. והוא הוציא אלבום מהמם, וכל אחד מהשירים שם מרגש אותי באופן אחר. ממש כיף ואחלה וייב לנסיעה, לשטיפת כלים, ל-whatever. בן אדם גאון ומוזיקה מומלצת ממש. מוטי רודן, אגם, עוד מוזיקאי שאני מאוד מאוד אוהב. הבאתי אותו גם פעם לחמם הופעה שלי. התגובות של הקהל היו פשוט נורא נורא נלהבות. מוזיקאי צנוע מאוד, בן אדם גם צנוע מאוד, אבל עושה מוזיקה הכי רגישה ומרגשת. ממש מהמם ומומלץ. רוני ברדס, Everything, בחורה מתוקה, זמרת מדהימה. היא זמרת כאילו חייתית, מלא מלא רגש, וגם גיטריסטית מעולה, וגם בסיסטית מעולה, ובכלל בן אדם מתוק, שהוציא אלבום, אם אני לא טועה, בשנה שעברה, שנקרא Calm the Beast, מקווה שאני לא טועה בשם האלבום, אלבום מעולה. אני חושב שיש משהו באלבום שמעביר אותך איזושהי חוויה, לעומת שיר שאם אתה מוציא, כאילו מקליט סינגל ומוציא אותו, או כאילו מתכוונן לשיר אחד, יש בזה משהו קצת שלא מעביר את כל החוויה, לא מעביר את כל הנפש של הבן אדם שיצר אותה. באלבום אתה יכול ממש לעשות את הדרך, וגם זה כיף, כאילו אתה שם פליי על אלבום ויש לך עכשיו 40 דקות או 30 דקות של הטריפ שהזמר או הזמרת רצו להביא אותך אליו, ולא שהספוטיפיי מקפיץ אותך משיר לשיר וקופץ לך בין ז'אנרים, ויש בזה משהו, אתה מנקודה א' לנקודה ב', לפי כוונת המשורר. זה לא מוזר בעיניי שאנחנו כאילו מתנהגים כאילו ב-70s מבחינת המוזיקה, כי כל השמות שאני מזכיר רובם זה אנשים שבסוף הושפעו מביץ' בויז וביטלס וכל השמות הגדולים האלה, וכל האנשים האלה היו עושים אלבומים, היו לוקחים אותך מנקודה א' לנקודה ב' ומעבירים אותך טריפ, והיית כאילו מתחיל את האלבום ולא עוצר אותו עד שהוא נגמר. גם יש משהו בתור מאזין, אתה מקבל חוויה מלאה של של האמן, של המוזיקה שלו, של היצירה שלו, ולא איזה דוגמית. מאור אלוש, לחכות לבוקר. מאור אלוש הוא חבר מאוד טוב שלי, הוא גם במקרה השותף שלי באולפן, ויצא לי לשמוע אותו עובד על השיר הזה, ובכלל על עוד שירים שהולכים לצאת בקרוב. אלבום מאוד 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 יפה. מושפע מכל הדברים שאני אוהב, ובעברית, עם סאונד מהמם בעיניי. ובכלל, כיף לפרגן לחברים, ובטח כמו לפרגן לחבר כמו מאור, שהוא אחלה גבר. זה נקרא לחכות לבוקר, וזה ממש מרגש ויפהפה. The Duo Brothers, The Outrider, להקה מאוד מיוחדת. אנחנו גם חברים לאותו לייבל, ללייבל רוטייפס, התל אביבי. להקה אינסטרומנטלית שמורכבת מיונתן לוי, אליסף בשארי, שאול אשת ואביב כהן. ארבעה מוזיקאים די מפחידים. והם עשו, פשוט יצאו לאיזה טריפ של לג'מג'ם ביחד ולהקליט, וזה נטו מנגינות, אין שם מילים, אין שם פרונטמן או פרונט וומן, וזה ממש טריפי וכיף לאללה. לפני כמה נסעתי באוטו במונית ושמעתי איזה שיר ברדיו, הייתי כזה וואי, זה ממש פרש וטוב, עשיתי שזם ואז גיליתי שזה הם ושמחתי כי זה גם חברים, וזה מאוד מאוד מומלץ ויפה. דניאלה תורג'מן, שום דבר לא עוזר, זמרת מאוד מאוד מרגשת, יש לה גוון שאני לא מכיר שיש להרבה אנשים, שהוא לא מזכיר לי שום דבר, אבל הוא ממש מצליח להזיז אותי ולרגש אותי. יצא לי גם להתארח לאחרונה בהופעה שלה, שהיא עשתה בלוונטין, ועמדתי בפעם הראשונה כצופה ומאזין להופעה, וזה פתאום קלטתי כמה זה חשוב שיש אותה, ושיש את המוזיקה שלה והשירים שהיא כותבת. ממש מהמם, מרגש. מסוק, New Reality, עוד חברים, ועוד חברים ללייבל גם, לרוטייפס. להקת, אני אקרא לזה New Disco Pop, סול, אני לא יודע בדיוק, אבל גם חבורה של אנשים מאוד מאוד מוכשרים, כל אחד בדרכם. וג'ני פנקין מובילה את הלהקה הזאת בזמרה, זמרת מטורפת, גם מרגיש כאילו לא מכאן. זה קצת פרובינציאלי להגיד שזה מרגיש לא מכאן, אבל פשוט אם אתה שומע את זה פתאום בהונגריה, בבית קפה, אתה לא תחשוב בחיים שזה ישראלי. וזה גרובי בטירוף ומרקיד,
והלכת להופעה שלהם מאוד שווה. נוצר איזה מצב שאין המון המון מקומות להופיע שהם מחוץ לתל אביב או לירושלים, או לפסטיבלים חשובים ואהובים כמו אינדי נגב. גם לדעתי אין מספיק קהל, אני אומר את זה בצער, אבל גם אין מספיק קהל ללהקות אינדי להצליח. זאת אומרת, בגלל זה זה קצת נחשב אינדי. יש פה שוק מאוד קטן, והוא מורכב משמות מאוד גדולים, ואין כל כך אמצע. מסדרון נורא צר שכולם צריכים להיכנס דרכו, ומי שנכנס קודם זה אומנים הגדולים, וזה... כאילו, אני מבין למה זה קורה, הייתי רוצה שזה יהיה אחרת, אבל... האמת שאני חייב להודות ש... נגיד, במקרה שלי, אז קיבלתי המון תמיכה ממקומות כמו גלגלץ ו-88, מקומות שהם כביכול יותר מיינסטרימים, למרות ש-88 לא כל כך, אבל... כן, יש לפעמים הבלחות כאלה, אבל זה המצב לצערי. אבל אני מאמין שזה ישתפר וישתנה יותר טוב. כהן, לא מפסיק. כהן הוא בן אדם שאני לא בהכרח מכיר ממש טוב, הייתה לנו איזו פגישה ארעית אחת. בן אדם נורא מתוק, יש לו המון מה להגיד, והמון על מה לשיר. זה קצת כאילו השיר שקצת יוצא מהרשימת האינדי שהכנתי, אבל הוציא עכשיו אלבום מהמם ממש. אני מקבל ריקושטים עליו מכל מיני כיוונים, מכל מיני אסכולות וז'אנרים. ויש לו יכולת ממש מדהימה להגיד דברים נורא פשוטים, אבל לעשות את זה מאוד קול. וגם להגיע לעומקים טקסטואליים ומוזיקליים. ואני שומע כזה, אני חושב שאני שומע בדיוק את ההשפעות שמהם הוא מגיע, ואני מאוד אוהב את כולם. אז מבחינתי זה שיש דבר כזה בעברית זה מבורך. אלון לוטרינגר, גון, מתוך האלבום גראונד. אלון לוטרינגר הוא חבר מאוד קרוב שלי, והוא גם מנגן בס בלהקה שלי, בהופעות שלי. זה גם, זה מין צבע כזה שלא קיים פה, זה זמר, אם אני צריך לרדד את זה ולשטח, אז זה פשוט מין זמר עם נשמה ענקית, שגם מושפע מכל מיני דברים. כאילו אני מרגיש שלהרבה אנשים אין אומץ לשיר כמו שהוא שר ולכתוב כמו שהוא כותב, ולנגן כמו שהוא מנגן, ואני מאוד מאוד מעריך את זה בו, והוא יוצר ענק, והוא גם כתב את המוזיקה לדמוקרטיבים, אני לא טועה, אז בכלל זה extra points. שרי ורנה, My New Weapon, רן שם טוב ושירי אדר, הלו הם איזבו, עשו רכב חדש לפני כמה שנים, כבר לא כזה חדש, זה נקרא שרי ורנה. רן שם טוב בשבילי הוא תמיד מין השפעה מודעת או לא מודעת, מאז שאני די צעיר אני שומע את האלבומים של איזבו ואת הפקות שהוא הפיק לאחרים, ואני פשוט נדפק מאסתטיקה, מהסאונד, מהחוצפה לעשות כזה דבר. אני לא יודע אם משהו מזה חודר למוזיקה שלי או מצליח כאילו להשפיע על איך שאני עובד, אבל יש איזה מין... הדמות שלו נמצאת שם כל הזמן, ואני זוכר ששמעתי את השיר הזה פעם ראשונה כי חבר שלי, אמיר ברסלר, תופף בשיר הזה ובאלבום. הוא שמיע לי כזה סקיצה, אמר, זה עוד לא ממוקסס וזה, ושמעתי את זה וכאילו אהבתי מההדף אחורה, וזה פשוט שיר מושלם, להקה מעולה. בכלל, איזבו, רן שם טוב, כל מה שקורה במעגל הזה מומלץ בחום. נראה לי פשוט כל ההשפעות היו שם, כל הדברים שהכי השפיעו עליי לעשות את המוזיקה, כאילו את החלק המוזיקלי, היו השפעות אמריקאיות ואנגליות, אז נראה לי שזה היה המשך ישיר של זה, שזה יהיה גם, המוזיקה תהיה באנגלית. יש לי הרבה מחשבות על זה של האם זה הדבר הנכון לעשות, אבל בסופו של דבר אם רוצים קצת גם לצאת מפה ולחזור ולעשות, להסתובב קצת בעולם, אז זה משהו שכאילו, שאני שמח שבחרתי לעשות. אבל גם יש לי את הפרויקט בעברית שאני כזה קצת הולך כאילו קדימה אחורה עם זה, אז ואני גם מרגיש שבתקופה האחרונה, באלבום האחרון וגם בדברים שאני עובד עליהם עכשיו, הצלחתי קצת כאילו לזקק יותר את האנגלית, ממש מצליח גם להגיד מסרים שחשובים בעיניי. אינדי נגב, אמן ויקרה אם יקרה פסטיבל נאמבר 1 בישראל. אני אופיע שם, אם ירצה השם, ביום שישי בערב או שקיעה איפשהו באזור הזה. וחוץ מזה, גם אם יקרה, אני מקווה, ב-19 באוקטובר הופעת להקה בברבי. וזהו, תמשיכו להתעדכן, לעקוב, עניינים. כיף. רגע, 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 לא לעבור לסרטון הבא. אני לוסי אריש, ולי ולחברים שלי יש משהו מאוד חשוב להגיד לכם. בדמוקרט TV אנחנו עושים תוכן מכל הסוגים. מעניין, מעמיק, מגוון וגם פאנ. דמוקרט TV. הוא ערוץ עצמאי שמומן על ידיכם, על ידי הצופים. כשנמשיך לעשות תוכן איכותי, כמו זה שראיתם עכשיו, בדמוקרטיבי, אנחנו צריכים אתכם. דמוקרטיבי, בתוכן שלכם ובשבילכם. תודה.